פרק 2. פגניסט על סף פרישה. 08:30 בבוקר, 8:30 בבוקר, תל אביב, תחנת משטרת דיזינגוף, חדר הישיבות, נוכחים בתדריך. מפקד היחידה המרכזית, הלוא ימ"ר מחוז מרכז, יהונתן. מפקדת היחידה לחקירות מיוחדות, פלורנס. סגן המפכ"ל פרץ, הבלש יעקב אקסלרוד, נציג המוסד, נציג השב"כ, קצין צעיר ממשטרת דיזינגוף. אקסלרוד סקר את הנוכחים, הדרג שלהם מעיד על חומרת המצב. כל הנוכחים בחדר, בשיא הקריירה שלהם, רובם שואפים לקידום, חוץ ממנו, לכולם יש מה להפסיד. אז הזמינו אותי לברביקיו ושכחו להגיד לי שאני הכבש על האש. הוא חשב, ועיניו נעוצות בפלורנס. הם צריכים שעיר לעזאזל ואני השעיר שלהם. יעקב העביר את מבטו ליונתן.